סוגיית התגמול היא רק החלה. אין ספק שאנחנו עוד נעסוק בזה, ואני חושבת שגם במסגרת הפעילות של מועדון ההייטק ותעשייה, עוד יש הרבה מאוד מה להכביר בנושא הזה של תגמול בכירים, וגם של תגמול דירקטורים בהתאם. אנחנו לא נספיק לעשות דיון מעמיק בנושא, אני רק אגיד מילה אחת לפני שאופר לוי, יושב ראש הוועדה המקצועית, יעלה ויסכם קצת, ויכין אותנו למפגש הבא שאמרנו שיהיה באוניברסיטת תל אביב, כדי לנסח את המסקנות ולשלוח למשרד המשפטים. אני נתקלת לא מעט בחברות שפונות אלינו, כחלק מתהליך האיתור וגיוס לדירקטורים, וחלק מהפעילות של ועדת המינויים שלנו, לרבות היום בבוקר שיחה שהייתה לי עם בעלים של חברה שהנפיקה, והם חוזרים ושואלים מה התגמול שאנחנו נותנים לדירקטורים. מעבר לטבלאות תגמול שיש, שאלו אותי, פנה אליי דירקטור וביקש אופציות, זה לא מוגזם? אני חושבת שזה איפשהו צריך להיות גם חינוך שוק. של הבעלים, של החברות, בטח ובטח של החברות החדשות שמנפיקות ונכנסות ולא מכירות כל כך את הכללים, כדי לבוא ולהוביל את זה. כי יכול מאוד להיות שתהליכים שנוביל דרך משרד המשפטים, שר המשפטים, שאני בטוחה שיש לו הרבה מאוד דברים מהשולחן, ייקחו קצת יותר זמן. ולכן אנחנו צריכים לעבוד לדעתי בכמה חזיתות, וזה אולי ידידי אופר לוי, יושב ראש הוועדה, יסכים, ואם כן אנחנו נחשוב איך אנחנו מדברים את הפעילות הזאת הלאה, כחלק מהפעילות שאנחנו נחליט. אין ספק שזה חלק מהאסטרטגיה ואנחנו צריכים לשים את זה שם. ועכשיו אני אשמח לקרוא לאופר לוי, שיאמר כמה מילים. בבקשה, אופר. אוקיי, היות והשתנה לנו קצת סדר היום, אז שלום לכולן ולכולם. אני אתן לכם כמה תובנות סיכום. אתם מוזמנים לשלוח לנו הצעות שלכם, ואנחנו גם נעשה את הדיון באוניברסיטת תל אביב עם פרופסור צבירן. עשינו בעבר, היה מאוד מוצלח. אני רוצה לשתף אתכם בכמה תובנות, אולי זה גם יגרה לכם את ההצעות שתציעו לנו, ואנחנו נשקול אותם ברצון כמובן. קודם כל יש בעיה מבנית חריפה, והיא היכולת של הרגולטור להתמודד עם בעיות חדשות בקצב השינויים שאנחנו חווים, כי זמן התגובה שלו, עם כל המגבלות של המחוקק, הוא כל כך גדול שהוא בהרבה מאוד מקרים פשוט לא רלוונטי. ואנחנו צריכים לרוץ קדימה, ואנחנו, הדירקטוריות והדירקטורים, מתמודדים בזמן אמיתי, עם פתרונות אמיתיים, עם סוגיות, בקצב מטורף. אז האי-אלימה הזאת היא יוצרת בעיה, אנחנו כנראה נצטרך לדבר עם שר המשפטים בנושא הזה, כי כפי שזה כרגע קיים, אז יש לנו המון הבנה מטלי, היא פשוט נפלאה, אבל קצב הביצוע הוא לא, הוא פשוט לא רלוונטי. אנחנו, שמעתם אותם, מדברים כבר שלוש-ארבע שנים על נושא, ויש לנו הבנה, אבל אין עשייה. כמה מילים לגבי עולם הדירקטורים, כי הייתי רוצה לתת לכם כמה תובנות שיעזרו לנו לעשות חשיבה לפני שאנחנו עורכים את אותו מכתב שעליו דובר, שכנראה נעשה. אמר נכון יוסי בפתיחת הדיונים הבוקר שאנחנו ניצבים בפני שינויים. אני רוצה להרחיב את השינוי ולומר, זה לא רק שינוי של גרעין שליטה שמשתנה לאי גרעין שליטה, זה שינוי מסיבי בשוק, בקצב העבודה שלו, בהופעה של משברים, במה שנקרא הופעה של disruptive threats, שאנחנו כל הזמן נדרשים, והעבודה שלנו כדירקטורים פתאום הופכת להיות יותר עמוסה, פחות שגרתית, בלי קשר לקורונה אפילו. והלוואי ומה שאמר פרופסור צבירן, שזה זמני, אני מוכן לקנות את זה. יש לי הרגשה שהקורונה התאהבה בנו וזה לא כל כך זמני. פרופסור צבירן אמר את זה כל כך טוב, אני לא צריך לחזור, נוצר פער מטורף בין הגדרת האחריות של הדירקטור והדירקטורית לבין התגמול. התגמול שקפה ולא השתנה. לא השתנה, קפה. מבחינת הדחיקה קפה. אתם צודקות כשאתם עושות חשבון ריאלי. אני לא מתווכח איתכם על העניין הזה. הוא לא השתנה במובן הזה שהוא כל כך נמוך, הוא כל כך לא רלוונטי. בואו תזכרו את הפערים, כן? הפערים, מה קרה לנו? אני טיפה אפרט.
היה לנו את ועדת גושן, אחרי ועדת גושן היה לנו אכיפה מנהלית, אחרי אכיפה מנהלית היה לנו המחלקה הכלכלית והפסיקות, אגב שהם גם כן לא מתואמות הפסיקות, לא מתואמות הפסיקות היו. ועשו בדיוק את פרסום, לכן אני אומר שבגדול, למרות השינויים שציינתם, השכר נשאר בקבוצה הכל כך נמוכה, הוא צריך מהפכה. הוא צריך מהפכה, אני תארתי לעצמי שנסכים, כי זה כל כך בולט לעין, זה כל כך בולט לעין שקשה לתאר. והסביבה השתנתה בצורה, רק עכשיו לאחרונה, אני לא יודע מי מכם, ער לזה, התפרסמה ההצעה של ועדת הביקורת מטעם הרשות, מסמך, תסתכלו מה כתוב פה, המכנה המשותף של כל השינויים, 36 תיקונים לחוק, וכל השינויים שמוצאים, כולל המסמך האחרון שהגשנו עליו תגובה בשבוע שעבר, מה המחנה המשותף שם? הרחבת האחריות והעברת האחריות, העמקתה מאחריות פיקוח לאחריות אקזקיוטיבית. יש דברים שבהם יש לנו אחריות אקזקיוטיבית, אם זה תמרי, אם זה תזרים, אם זה חוק, אם זה חוק חדלות פירעון, אם ההגדרה החדשה של הוועדה שהופכת להיות ממש ועדה שמפקחת על התהליכים בחברה העסקית, ככה זה נאמר. זאת אומרת, כל התהליך הזה, כולל העובדה שלוקחים מאיתנו חלקים מהביטוח, והביטוח מוחרף בצורה בלתי רגילה עד כדי שקשה להשיג אותו, מכניסים אותנו למין מצב כמעט בלתי אפשרי, כמעט בלתי אפשרי. אבל מה המשמעות פה? ופה אני רוצה לתבוע שני מושגים יחסית חדשים. אחד, פרישה גלויה. יש כבר תהליך של חבר'ה שמתחילים בפרישה גלויה. די, יותר מדי, אני לא יכול, אני פורש. אבל יש גם פרישה סמויה. והפרישה סמויה מאוד מדהיגה. אני אסביר מה אני מתכוון. מוד העבודה של הדירקטורית והדירקטור בתוך הוועדות כיום, בתוך הדירקטוריון, משתנה. משתנה, כי מצד אחד יש לך כל כך הרבה איומים, כולל איומים על התיק, על הכיס האישי שלך. ומצד שלי עומסים, מצד שני עומסים כל כך גדולים, עומק ההכנה, זמן שמקדישים לדבר הזה, משתנה. וזה מין פרישה סמויה שפוגעת באיכות. ולא שמים לב לזה, אבל לאורך זמן זה יפגע בנו מאוד. אנחנו רוצים לשמור על הנכונות לקחת סיכון לגיטימי ויצירתיות לגיטימית, וכשאנחנו נמצאים בסביבת עבודה כפי שתארתי כרגע, אני תוהה אם זה יימשך לאורך זמן, וקשה למדוד את זה כי לא רואים את זה, זה שינויים קלים. ואז אני רוצה לשאול שאלה, גם אתכם, תעזרו לנו לעזור לכם, מה קורה עם התגמול? אני הייתי מחלק את התגמול לשני חלקים. חלק אחד בתגמול זה החלק הגלוי, הקבוע, התקופתי, אני אקרא לו השקרתי. אפשר לעשות בשינויים כאלה ואחרים, ללחוץ לכיוון הוני יותר, לקשור יותר לביצועים. אבל יש חלק לא שגרתי. החלק הלא שגרתי זה אותם עבודות שאנחנו הדירקטוריות והדירקטורים נדרשים לעשות מעבר לשגרה. והדבר הזה הולך ונעשה יותר משמעותי. עלו פה היום כמה דוגמאות, אבל יש הרבה מאוד עבודות שקשורות בזמן הכנה מיוחד בבית ובייצוג במקומות מסוימים של החברה. ולמה לא, למשל, נעלה את הסוגיה, אוקיי, יש מה שנקרא השגרתי, התקופתי והישיבות, ויש הלא שגרתי שצריך להיות מתומחר ומפוצה בנפרד. למה לא נחשוב על פיצוי של המאמצים הלא שגרתיים בנפרד? זה נושא שאני חושב שאנחנו נעלה אותו לדיון, נעלה אותו לדיון, הוא נושא יחסית חדש, אבל אני חושב שהוא ראוי וכו' וכו'. כדי לסכם, הבטחתי למיכל 5 דקות לא יותר, אז והיא כבר זזה, כשהיא זזה הצידה זה אומר שאופר זהו, כשהיא הולכת קדימה אז יש לי עוד קצת, עכשיו היא זזה הצידה. אז אני אסיים תוך דקה. כדי לסיים, יש נוצר חוסר איזון מטורף בין האחריות, מהירות התגובה, האתגרים, לבין התגמול שהוא, איך אומרים, קפה, ובשלכן אני מוכן להגיד גם ירד, אבל הוא נמצא בקבוצה כל כך נמוכה שהיא לא שייכת, וחייבים באמת לעשות מעשה. והבעיה המרכזית שלנו, מיכל, שלי, של יוסי, היא שאנחנו זוכים להסכמות, אנחנו יודעים לשכנע,
אבל זמן התגובה והעשייה והשיפור, שאנחנו נראה את זה בשטח, שאתם תוכלו להרגיש שבאה המערכת לקראתכם, הוא בעייתי מאוד. ולכן מה שמיכל אמרה, בואו נקובל עליי, צריך להתחיל עם השר לראות האם ניתן ליצור הליכים כאלה שזמן הבחינה והאישור יהיו יותר מהירים. אז תודה רבה שבאתם, ואנחנו מקווים שנצליח לסעוד קדימה. תודה רבה. אני אבקש רק מילה אחת לומר.